ההצעה לוועדת השרים לענייני חקיקה לבחון את השופטים בתהליך מיון, הדבר הזה הוא דבר מסוכן ביותר לאיזונים העדינים של עליונות המשפט במדינה, וזו הצעה חמורה שנועדה להשפיע על עצמאותם של שופטי בית המשפט העליון, ולכן אסור לה שתעבור במדינה דמוקרטית כמו מדינת ישראל. אני חושב שהתנהלות בית המשפט העליון בפרט, מערכת המשפט בכלל, בכל עשרות השנים האחרונות, במיוחד ב-20 השנים האחרונות, היא תקלה קשה בתחום הדמוקרטי. ואת הדברים האלה צריך לשנות באופן בסיסי. אני חושב שאילו היו יודעים שופטי בית המשפט העליון להתנהל באופן עצור ומסודר, מבלי לפלוש לתחומים שאינם צריכים להיכנס אליהם, לא בתחום ההתערבות של פעולת הכנסת ולא בתחום פעולת הממשלה, ואילו היו פחות פוליטיים בדרכי החלטותיהם, אני חושב ששיווי המשקל הנוכחי היה נשאר. אבל התקלה היא קשה וצריך לטפל בה. אני חושב שמי שחרד לבית המשפט העליון חרד למעמדו, ומעמדו של בית המשפט העליון בעיני הציבור, כפי שאנחנו רואים לפי כל מיני בדיקות הסקרים, הוא לא כולם חשים לו אמון, כי יש הרבה שחושבים שהוא לא מייצג נאמנה את מגוון הדעות בחברה הישראלית. אני באמת חושב שבית המשפט העליון חייב לייצג נאמנה, כי הרי אחרי הכל צריך להבין שבית המשפט העליון לא עוסק רק בהחלטות שיפוטיות נטו, אלא גם בהחלטות שהן פוליטיות או נושקות לתחום הפוליטי. לכן יש חשיבות רבה מאוד שזה באמת יהיה ייצוג נאמן, וכל פעולה שבאמת תיתן לציבור תחושה, התרשמות ושכנוע שבית המשפט העליון מייצג נאמנה, היא לדעתי האינטרס של כולנו. זאת אומרת, מה שאומר זה שעד היום מה שעשו...